שלום רב, המצגת הזאת הולכת לדבר על נומרולוגיה של תרבות הצריכה, או בעברית פשוטה יותר, לעשות טיפה סדר מספרים. מה מתוך תרבות הצריכה צורך הכי הרבה אנרגיה, והפורמט שאני עובד לפיו, שרואים פה במצגת הראשונה, הוא הספר של דיוויד מקיי, שאני אציג אחרי זה, Sustainable Energy Without Hot Air, שלוקח ושואל עצמו שאלה מאוד פשוטה, שואל עצמו האם יש מספיק מקורות אנרגיה מתחדשת, האם יש מספיק שטח למקורות אנרגיה מתחדשת כמו שאנחנו יודעים לייצר אותם היום, באנגליה, טסט כזה שלו זה אנגליה, פרופסור בריטי מקיימברידג', בשביל לספק את הצריכה שלנו. והוא בא ובספר הוא עובר באופן מתודולוגי שאני ידגים, צרכן צרכן ויצרן יצרן, כלומר הוא עובר למשל ממכונית פרטית כמה צורכת עבור אדם ממוצע בבריטניה, הנסיעה היומית, כמה אנרגיה היא צורכת, ואז הוא עובר לאנרגיית רוח, ואז הוא עובר לצריכה מסוג אחר, ואז הוא עובר לאנרגיית שמש מסוג א'. כך הוא בונה את העמודה השמאלית פה של הקונסמפשן של הצריכה, ואת העמודה הימנית של הייצור. ואתם רואים פה אילוסטרציה אחת שבה הצריכה יותר גבוהה מהייצור, זו גם באמת התוצאה שלו עבור אנגליה, זה לא דווקא תוצאה לישראל, אבל זה מעניין לראות את הפירוק הזה ולשאול עצמם בעצם את השאלה, מה זה העיקר? מה העיקר הצריכה שלנו? אם אנחנו רוצים להקטין את הצריכה, איפה אנחנו צריכים להתאמץ ולשנות את ההרגלים או את הטכנולוגיה או משהו? אז אנחנו צריכים יחידות אנרגיה כדי לעשות כל השיחה הזאת, ובשביל לדבר על יחידות אנרגיה, בדרך כלל אני קודם כל נותן איזושהי אנלוגיה. אז האנלוגיה הכי מקובלת והכי יפה היא בין מים לבין אנרגיה. אז נפח של מים אנחנו מודדים בליטרים, וכמות אנרגיה אנחנו מודדים בקוטש. קוטש, קילו ועד שעה, זה היחידת אנרגיה שבה מודדים את צריכת החשמל שלכם למשל, אם תזכרו בחשמל חשמל האחרון שלכם, יכול להיות שהוא היה 200 שח, אז 200 שח זה בערך 400 קוטש, אוקיי, קוטש אחד עולה לכם בערך חצי שח. הצד השני של עולם האנרגיה הוא ההספק, או הקצב של צריכת האנרגיה. אז במים, הקצב הוא קצב זרימה, ואנחנו נמדוד אותו בליטרים לדקה, ובעולם האנרגיה אנחנו נמדוד את הקצב צריכה שלנו או הספק בקוטש ליום. אוקיי, זה היחידות שבהם אני אעבוד עבור ההדגמות פה, וזה היחידות שדויד מקיי עובד בספר שלו. כמה דוגמאות, אז מצבר של אוטו למשל מכיל חצי קוטש, אוקיי, וזה אנלוגי לכמות המים באיזשהו מיכל, למשל בדוד מים אופייני, לקחתי פה 120 ליטר בתור הדוגמה. וקצב צריכת אנרגיה, למשל, הצריכה הביתית שלנו, ממוצעת בישראל, היא אנחנו צורכים 20 קוטש ביום. זה הקצב. אוקיי? ביום 20 קוטש. ואנלוגיה מעולם הזרימה, זה הקצב של זרימת נהר, למשל. אוקיי? למשל, נהר הירדן, שהוא מוערך באזור ה-12,000 ליטר לדקה. אז איפה האשמים? יש אוסף של פעולות שאנחנו עושים ביום יום, אוסף של דברים שאנחנו עושים במשך חיינו. מה צורך הרבה אנרגיה? אם זו התחבורה הפרטית, או אולי זה הצריכת חשמל של המוצרי חשמל, מה שדויד מכנה גאדג'טס, אולי זה הטיסות לחול, אולי טיסה אחת או שתיים בשנה לחול אל מעבר לאוקיינוס צורכת כמו כל שאר הדברים שאנחנו עושים, התאורה הביתית, אולי לנורות ליבון הבזבזניות, חימום המים, אולי אם אני משאיר את הדוד חשמל דולק שעה זה אנלוגי לכל שאר הצריכה שלי, יכול להיות, אולי זה השם, מזוג האוויר שלנו, המזגנים הגדולים שלנו עובדים כל הקיץ, לקירוב וכל החוף, לחימום. אולי זה בכלל המתן של הפלאפון. אולי המתן הזה שאני משאיר אותו בלילה, שוכח אותו בפנים, זה אוכל לי את כל החשמל. וזה שווה לכל שאר צריכת האנרגיה. ואם לא הזכרת, אנחנו מדברים פה על צריכת אנרגיה באופן כללי, לא רק צריכת חשמל, כמובן. ואולי זאת תרבות הצריכה. שאני פה מתייחס לתרבות צריכה בתור דבר מאוד ספציפי, בתור היצור, השינוע של המוצרים שאנחנו צורכים. אולי הם בעצם צורכים את רוב האנרגיה. אז כמו שאמרתי, זה העיסוק של דיוויד בדיוק בספר הזה, הוא להשוות בין שני העמודות האלה של הייצור והצריכה. ההתעסקות של המצגת הזאת היא אך ורק בצד של הייצור. אוקיי, זה הספר, הוא נמצא באינטרנט, חפשו פשוט without hot air, הוא בתור PDF על הרשת חינם. מאוד מאוד מומלץ ספר שבנוי מאוד מאוד יפה ו... מתודי
ומה בעצם הוא עושה? אז אני אתן פה דוגמה לגישה של דייוויד מקיי. הוא לא זורק עליכם סטטיסטיקה ומפציץ אתכם, הוא בא ומנסה ממש להסביר ולהראות את הפיזיקה הבסיסית מאחורי כל צרכן אנרגיה, למשל מאחורי מכונית פרטית. אז איך אנחנו נבדוק כמה אנרגיה צורכת מכונית פרטית? אנחנו נשאל עצמנו כמה מרחק נסיעה ביום אנחנו עושים, אנחנו נכפיל את זה באנרגיה שיש ביחידה של דלק, אוקיי? בבנזין, כמה אנרגיה יש בליטר בנזין, או כמה קוטש, שזה המיחידות שאנחנו עובדים בהן, ואנחנו נחלק את זה ביעילות של הרכב שלנו, במרחק שהוא עושה ליחידת דלק, כמה קילומטר לליטר עושה, והתוצאה תהיה קוטש, תכפילו את הדברים האלה. אז מספרים אופיינים שאנחנו ניקח, שהם רלוונטיים לישראל, למעשה הם קצת לדעתי נמוכים, זה גם שוב גישה מסוימת של לנסות לבוא ולכמת מלמטה, לעשות הערכת מינימום של רוב הצרכנים האלה. אז אם ניקח 40 קילומטר נסיעה לא חזור לעבודה, נסיעה יומית, מה שנקרא יוממות, נכפיל את זה בערך שהוא אופייני לדלק, 10 קוטש לליטר, ופה אני אזכיר שאנחנו מחפשים פה סדרי גודל, אנחנו לא מחפשים את המספר המדויק, כמובן שהמספר הוא לא, הוא מספר עם כמה ספרות אחרי הנקודה, אבל בשביל הצרכים שלנו, בשביל לנסות להסתכל מה יקרה ומה תפל, זה מספיק טוב. אנחנו נחלק את זה ביעילות אופיינית לרכב 10 קילומטר לליטר. והתוצאה תהיה 40 קוטש ליום. זה המספר הראשון שאנחנו עושים, וככה דיוויד עובר מספר מספר, אוקיי? הוא מייצר, הנה המספר הראשון, זה המספר של דיוויד, לפי חישוב דומה לזה, כי המספרים האלה גם רלוונטיים לאנגליה. והתוצאה הסופית היא, ואנחנו לא נעבור פה אחד אחד, הוא מגיע לצריכה באנגליה של 195 קוטש לאדם ליום, שמתחלקת לה בין הצרכנים האלה. מה אנחנו יכולים לראות פה? אנחנו יכולים לראות פה קודם כל שבתחבורה, התוספת של החשבון שעשינו לרכב יחד עם טיסה במטוס, כמו שאירו, זה טיסה במטוס, זה תחבורה ציבורית, כן? אבל הטיסה פה היא עבור טיסה אחת טרנס-אנטלנטית בשנה, שצריכת אנרגיה שלה מתחלקת על פני כל שאר השנה וכל שאר הימים. זה צרכן אנרגיה הכי גדול שלנו. בתור דבר אחד, בתור שימוש אחד. חימום וקירור, שתחת הכותרת מיזוג, זה צרכן אנרגיה באנגליה. מאוד גדול, וחשוב לציין פה שאת כל המספרים שדיוויד עושה הוא אחרי שעושה את החשבונות אצבע האלה שבאים להסביר מאיפה מגיע המספר הזה ולתת לנו איזשהו פיל, הוא מאמת אותם יחד עם סטטיסטיקה אמיתית לחלוטין. המספרים האלה הם באמת אמיתיים. עבור ישראל, האם החימום קירור הזה, האם הדבר הזה, הסנריו הזה נכון? אנחנו עוד רגע נדבר על זה עוד טיפה, לדעתי, אבל בקצרה הוא די נכון. משהו מעניין שעולה פה וקשור למצגת הזאת ולהרצאה הזאת, הוא הצריכה הישירה שלנו, הסטאף, אוקיי? כל החומרים, כל החומרים שמשמשים לייצור, כל המוצרים שאנחנו צורכים, האנרגיה התמונה בהם לפי החשבון של דיוויד, היא שוות ערך לתחבורה ולחימום וקירור גם יחד, אוקיי? מבחינת סדר גודל, וזה די מפתיע. אז בואו רגע נסתכל מאיפה זה מגיע. המוצרים שאנחנו צורכים עוברים מספר שלבים, מהייצור של חומרי הגלם עד ייצור המוצר, השימוש בו וההשלכה. כשאנחנו מדברים על צריכת חשמל, אנחנו מכלילים את השימוש בדרך כלל בכל המוצרים, רוב המוצרים שלנו עובדים על חשמל היום, זה האנרגיה שהם צורכים. כל השאר נכנס לתוך מה שאני כללתי בו, הצריכה הישירה, הסטאף, מה שדבי מקי מכנה, וזה הייצור חומרי גלם, ייצור מוצר וההשלכה בסוף. בלי השינוע, אוקיי, שינוע אנחנו נתייחס לזה באופן לחוד. עכשיו, כמה אנרגיה בעצם? אז המתודולוגיה שלו אומרת, בוא נעריך כמה קילוגרם של מוצרים אני צורך ביום, ממוצע, ואז נסתכל על האנרגיה שנצרכת בשביל לייצר כל אחד המוצרים האלה. אז לדוגמה, קודם הזכרנו שהאנרגיה העצורה בתוך דלק פוסילי, וזה שווה ערך בתור סדר גודל, כמובן שיש נציליות, אבל בתור סדר גודל זה שווה ערך לאנרגיה שעולה לייצר אותו. אז בדלק זה באזור ה-10 קילוואט אור, קוטש לקילוגרם, בעץ זה 5, בנייר זה עוד 10, וכן הלאה וכן הלאה. אפשר לראות את ה-PET פלסטיק, שזה הפוליאתילן, זה הבקבוקי, כל בקבוקי הפלסטיק שאנחנו משתמשים בהם, שהם באזור ה-30
קוט של קילוגרם. ואלומיניום, שהוא צרכן אנרגיה מאוד מאוד גדול בתהליך הייצור שלו, בעיקר מחימום ומאלקטרוליזה, או אלקטרוליזה, אפקה, סליחה, הכנסת חשמל, 40 קוט של קילוגרם. אז איך משתמשים במספרים האלה? אז למשל, בשביל להעריך מה צריכת אנרגיה פר יום של למשל שתיית פחיות קוקה קולה או משהו דומה של הרגל שהוא פה מעריך לפי 5 פחיות ביום. אז 5 פחיות ביום יצריכו לכם 3 קוטש ליום. זה השווה ערך. כלומר, אם אנחנו ניקח את הכמות אלומיניום, את המשקל של אלומיניום בכל פחית, ואנחנו נכפיל את זה בערך הזה פה, אוקיי, של אלומיניום של 40 קוטש לקילוגרם, אנחנו נוכל להגיע למספר הזה 3 קוטש לקילוגרם. אלה המספרים שנכנסים בתוך ה-48 הזה שראיתם קודם שדיוויד העריך עבור אנגליה. אוקיי, חומרי אריזה, פאקג'ין, הוא מעריך ב-4 קוטש ליום, ושוב, לפי איזשהו סנריו, לפי איזשהו תרחיש אופיינו שהוא לוקח. מספרים שמעניינים שהוא מגיע אליהם, הם למשל מכונית פרטית. מכונית פרטית, לפני כמה שקפים הזכרנו את הצריכה שלה מהשימוש ביום יום, אבל עצם הייצור שלה תומן בחובור באנרגיה. המספר שהוא לוקח זה מספר של 76 אלף קוטש עבור איזשהו פולסווגן אופיינית, והוא אומר, אם אני קונה מכונית כזאת כל 15 שנה ואני מחלק את זה, בזמן של כל 15 שנה, אני יגיע ל-14 קוטש ליום. כלומר, עצם הייצור של המכונית בתרחיש הזה הוא כמעט חצי מהצריכה ביום יום מתרחיש של נסיעה 40 קילומטר. וזה די מפתיע ודי מעניין. מה עוד אפשר לראות, ושוב, אפשר להסתכל בספר שלו ולראות מספרים רבים יותר ודוגמות רבות יותר. למשל, אם אני אשאל את עצמי כמה אנרגיה הולכת על ייצור מחשב חדש כל השנתיים, אני קונה מחשב חדש כל השנתיים, כמה אנרגיה זה? אוקיי, מה העלות אנרגטית של העניין הזה? אז התוצאה תהיה 2.5 קוטש ליום, אם אני מחלק את כל השנתיים על פני העלות ייצור של מחשב. מה העלות אנרגטית של הארץ או ידיעות אחרונות או מעריב כל יום? התוצאה היא באזור 2 קוטש ליום. ואז אני יכול לשאול את השאלה, באמת, מה הצד השני? אם ראיתם, הוא חילק את זה ל-48 קוטש הצריכה עצמה ועוד 12 קוטש ההובלה של המוצרי צריכה האלה. אז מה ההובלה? אז אני צריך לשאול עצמי מה המרחק הממוצע שאני מוביל את מה שאני קונה, ומה המשקל של זה. ואז להסתכל על היעילות של איך אני מוביל את זה. אם אני מוביל את זה, אם הרוב אני מוביל במטוסים, אז היעילות שלי היא מאוד מאוד נמוכה. אני צריך 1.6 קוטש לכל טון קילומטר של סחורה שאני מוביל. לעומת זאת, אם אני מוביל את זה עם אוניות, אז אני צריך באזור ה-0.1 ומטה קוטש לכל טון מרחק של, סליחה, קילומטר מרחק של כל טון שאני מוביל. מה, אז בואו רגע